אמא, אני צריך כסף. רק נולדת, מה אתה כבר צריך? אני צריך חומר אנטיספטי לטבור. לכל החברים שלי כבר יש, רק לי לא. טוב, קח, תקנה. אני גם ממש צריך שמן שקדים. מה שמן שקדים עכשיו? סבבה, אתה רוצה שיהיה לי יובש? שיהיה לך בן יבש? סבבה, לכולם יהיה בן רך, רק לכם יהיה בן יבש. אוקיי, בסדר. וחיתולי שחייה. מה? חיתולי שחייה, מה, את לא שומעת טוב? היי, תדבר יפה לאמא שלך. עוד פעם אחת אתה מרים עליי את הכל, אני בוכה לך כל הלילה, אתה לא תתפקד חודשיים. אוקיי, טוב, בוא נירגע. איך אני רגע אם אין לי מוצץ? אבל קנינו לך אתמול מוצץ. נגמר. איך נגמר מוצץ? ברח, צא לחופשי. ומה איתך? עזוב אותי, תציל את עצמך. אני אחזור בשבילך! עזבי, איך נגמר? יאללה, תביאו לי כסף לצעצוע התפתחות ואני הולך. צעצוע מה? התפתחות! אתה רוצה שאני אשאר תינוק גם בגיל 30? יאללה, אני בסופר פארם. רגע! לקחת את הלייפסטייל? ברור.